מה היצר הרע עושה? הוא עושה כל היום דברים לא טובים, מחלוקות, צנאות, עניינים בין אנשים, ומאבדים אנשים את ה... מאבדים אנשים את כל הכבוד והערכה לכל התורה ולכל הדברים. למה? כי השטן נכנס בכל מיני דברים, והשטן מתלבש באנשים. תדעו, אנשים מתלבש בהם השטן. צריך לדעת, אדם צריך לדעת, פתאום מישהו בא ומתחיל לעשות לו בעיות. אז אדם אומר, מה עשיתי לאיש הזה? למה הוא עושה לי בעיות? והאיש הזה עושה לו בעיות. האיש הזה לא עושה לך בעיות. כשאתה הולך ברחוב ונופל בכביש, ונקרא לך המכנסיים ויורד לך דם, זה לא הכביש השם, אתה לא מרביץ לכביש. אם מישהו עושה לך בעיות, הוא לא עשה לך את הבעיות. מי עשה לך את הבעיות? הקדוש ברוך הוא. מי שעשה לך, אתה רואה את הבעיות, הוא לא עשה, הוא רק שליח. וכתוב בספרים הקדושים, מתי שאדם עושה עבירה, נברא מלאך רע. המלאך הזה נכנס באיזה מישהו, והמישהו הזה פתאום נהיה אויב של חברה רע ורודף אותך, כי זה לא הוא, אתה רב איתו, אתה לא, אין לך מה לענות לו. למה? נכנס בו רוח רע, עבירה שאתה עשית, תפתור את העבירה אצלך, איש הזה יעזור אותך באותו יום. ואנשים חיים במריבות ובמחלוקות, הם לא יודעים שמתעבר בהם השטן, והם לא יודעים שהם חלק מהקליפה. ואדם אומר ערכים ויש לי ואני, הוא חלק מהקליפה, הוא חלק מהקליפה, הוא חלק מהשטן. וגם הוא לא יודע, הוא חושב שהוא צדיק וקדוש, הוא הכי טוב בעולם, אבל יתעבר בו השטן. וברגע שאתה תעשה תשובה, השטן הזה ירד ממנו.